אני ואלמה הגענו למקסטופ, ועכשיו אלמה תספר לכם למה. מתנה ליום הולדת! מתנה ראשונה, אלמה בחרה את אוגוני. יש לנו פה איזה תיק של לשיער. אלמה מתבלבלת פה בכל הוורוד הזה, היא לא יודעת מה לבחור. בת כמה את? חמש. אז כמה מתנות נקנה? חמש? עשר? טוב, המתנה החמישית של אלמה. רייבוקון! אני עושה סרטון שאני פותחת את זה. עכשיו בפרטים מתנה. אלמוש לקחה עוד הפתעות. אלמוש, איזה מתנה את פותחת ראשונה בבית? רייבוקון. או, איזה בלונים ניקח לאלמה? כן, אני בוחרת. לא רק אני. חברים, אני מתתי. יש אל גבי. כן, זה מה שרציתי להגיד. אנחנו רוצים לקנות של גבי. הנה בלונים של גבי. היי. גבוש. אהבת אותה. אלמה, בוא נבדוק אם יש עוד דברים של גבי? כן, יאללה, בוא נמשיך ללכת. אבל מושיקה בת חמש, אז ניקח לה נר. יש כאן תבניות ממש חמודות לעוגה, יותר יפות מהכסופות הרגילות, אני אקח אותן. עוברות למתוקים. אפשר לדעת? מה זה? סוכריות. איזה צבע? הכחול או הירוק? כחול. אלמה, אולי ניקח את התותים האלה? כן, זה מרשמלו, התות הזה, את רוצה? לא, אני רוצה את הרשמלו הקטנים האלו. במקום התותים הגדולים? לא, אני אוהבת אותם. את זה? כן, אני אוהבת. מה, את לא מאמינה מה אני ראיתי? אוראו שיש בפנים ורוד. כן, בטח, בטח, תקני דה. את בואו לקופה. בכלל לא הגזמתי עם הקניות שלך, בכלל לא הגזמת. ועכשיו אני הולכת לפתוח את הרייבוקון, וזה יהיה רק שלי. מה אומרים לאמא? תודה. אלמה חזרה הביתה והיא רוצה ישר לפתוח את הרייבוקון, היא לא מחכה. כן. נראה לי צריך לחבק את זה חזק, נכון? לפוצץ אותו, בום. לא יכולה. את רוצה שעדל תעזור? כן, הנה, הצלחתי. עוד חזק, עוד קצת. לא, זהו. וואו. אמא, גדל. תודה, אמא ואבא.